אדם יושב מחר, עזרת השם, או אולי כבר התחיל להסתכל על כל הערימה של הדפים שהוא צריך לקרוא שניים מקרא אחד תרגום, ואז הוא יגיד, כל מילה מצווה. תחשוב עכשיו שעל כל מילה היית מקבל מיליון דולר. כמה היית משקיע בשביל לשבת ולקרוא את הזה? היית אומר, אוף, בסדר, זה אין לי כוח. או שהיית אומר, חבל שיש רק 9 עמודים בספר תורה. הייתי רוצה, תפגנו לי עוד, מה? על כל מילה, על כל עמוד, אתה יודע מה, היינו מסתפקים. על כל עמוד, אתה קורא, בתיקון קוראים, היו אומרים לך, תקבל מיליון שקל. תגיד מה, תן לי את כל ספר דברים לקרוא, שניים מקרא ואחת תרגום. אני יושב מהנץ עד 10 דקות לפני קבלת שבת, רק בסדר, כל השבת אני אוכל לחם ומים, רק בסדר, אחר כך אני אהיה מסודר כל החיים שלי. אדוני, עכשיו אתה יושב וקורא, נכון ארוך, אבל יש לך, יש שכר טוב לפעולתך. יש שכר טוב לפעולתך. תמיד אדם יזכר. לא להגיד, טוב, אני מתחילת השנה לא קראתי, או יש כמה פרשיות שפספסתי. לא משנה, מה שפספסת, פספסת. תתחיל עכשיו. אל תגיד, טוב, עכשיו אנחנו כבר בסוף לזה. תן לי, אני אחכה עכשיו לפרשת בראשית. זה בדוק ומנוסה. תגיד, אני אחכה לפרשת בראשית, לא תקרא. יגיע פרשת בראשית, תגיד, אני כבר בן, לא יודע כמה, עזוב, לא קראתי. 65. טוב. 67. אני, מעכשיו, החכם תופס, מעכשיו. תפוס מעכשיו. מה שאדם יכול. הפרשה מתחילה עם נדרים. אנחנו כבר בשנים שעברו דיברנו הרבה על הנדרים. שאדם צריך להיזהר. לא יחד דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מרן החידה רומז, כתוב. לא יחל דברו ככל, אומר מרן החידה, סופי תיבות, לא יחל דברו ככל, סופי תיבות, לא א', יחל למד, דברו ו', ככל למד, סופי תיבות, אלול, חודש אלול מתקרב, אם אדם נדר איזה נדר או משהו, לא יגיד, בקבוק לחודש, אדוני, עד ראש השנה, תחלה את כל הנדרים שלך, תשלם את הכל, כל מה שאתה חייב, לא יגיד, אני יש לי זמן, יש לי זה, אין זמן. גם מה שתיבות שלם זה אלול בה. נכון, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אדם צריך לדעת, יש כוח, תמיד אנחנו מדברים על זה ודיברנו. אדם צריך לדעת שיש כוח לדיבור של האדם, הדיבור הוא דיבור חשוב. נרצה או לא נרצה, זה מציאות קיימת. ידוע מה שאומרים על המחקרים שפרסמו, שהיו צמחים, שדיברו עליהם, דיברו דיבורים טובים. אז הצמחים יצאו טובים, וכשדיברו כל מיני דברים וכללות והשם ישמור, אז זה פשוט ראית איך זה עובד בפועל, במציאות, בשטח, זה עובד. גם זה דברים שאנחנו לא יודעים, אדם יזהר מאוד, בפרט אם יש פעמים שאדם בצום, זה מרן החידה מביא, גם הבן איש חיים מביא, בצום. אז לא בצום, לא בחום, החום זה עוד עניין, אבל כשבן אדם צם, אז בן אדם קל מאוד לכעוס, ויעלו לצאת שכרו בהפסדו. עוד מעט שעה באב אנחנו נקווה שבעזרת השם יהפך לששון ולשמחה ולא נצטרך לצום. אבל לו יצויר ונצטרך, ככה לקראת סוף הצום, בן אדם קם, עייף, ומישהו עשה לו איזה משהו, בימים כתיקונם זה לא ירגיז אותו. הוא עוד יעבור על זה, יהיה ככה, והוא עבר כצאת השם יש לדבור הטוב. אבל ביום כזה שהוא יום ארוך ו... ותקצר נפש העם בדרך, אז הוא עלול בקלות, עלול להוציא מהפה שלו מילים, והשם ישמור, צריך להיזהר מאוד. אמר לי מור אבי, שפעם אחת הלך עם מישהו לבקר איזה חולה. אז הוא אמר, אותו אחד שהלך איתו, אז הם הולכים יחד, הגיעו לחולה, ודיברו איתו שם מה שהיה, אז החולה סיפר להם מה היה לו. אז זה שהתלווה למור אבי אמר לו, כן, זה גם היה לאבא שלי, גם כן ככה היה, והשם ישמור, הוא נפטר מזה. אבא שלי אמר לו, מה אתה עושה? אתה באת לבקר חולים ולעודד אותו, שאתה באת למסכן להשבית אותו. זה היה על הדיבור שלך, הדיבור הוא קשה, דיבור, מה אמרתי? אמרתי סך הכל שככה היה, אין ככה אמרתי. דיבור הוא דיבור ברית כרותה לשפתיים. אדם צריך להיזהר, לא להשתמש בדיבור ולהגיד, אני אסתכל גם סתם מקלל, סתם מדבר, שתיקותיך יפה מדיבוריך. אדם ישמור על הדיבור, לא לשחרר בקלות, להגיד, זה העניין של הדיבור על
כל הנושא שהאדם צריך מאוד להיזהר. לפעמים אדם, השם לשמור, לפעמים הולכים ברחום, שומעים דברים קשים, אתה הולך, אמא מקללת את בנה, או אבא מקללת, התעצבן עליו, טוב, תתעצבן עליו, ולא לקלל, תשמור על הפה שלך. אחר כך אם יקרה לו השם לשמור דברים, מי יסבול? מי ישבור את הראש שלו? הבן או אבא, שניהם ישברו את הראש. אדם צריך מאוד להיזהר, בדבר הזה, ברית כרותה לשפתיים. ועוד דבר, קל לאדם, הגמרא אומרת שגדול הונאת דברים מהונאת ממון. בהונאת דברים נאמר ויראת מאלוהיך. בהונאת ממון לא נאמר ויראת מאלוקיך. זאת אומרת שבן אדם מוכר משהו לחבר שלו, והם עובד עליו, הוא מטייח לו איזה משהו, צובע לו איזה משהו שיראה חדש, ובאמת הוא מוכר לו שם משהו לא טוב, זה אסור, זה הונאה. לא נאמר אבל בהונאת ממון ויראת מאלוקיך. אבל בהונאת דברים, לא לצער את השני, לצער אותו בדיבור, אתה מבייש אותו, מחלים אותו, זה. שם התורה אמרה ויראת מאלוקיך, גדול הונאת, החומרה של הונאת דברים, יותר חמור מהונאת ממון. וזה דבר שאנחנו, אני אומר לעצמי, דברים שאדם צריך להיזהר, בפרט בימים האלו של בין המצרים. כי יש איזה יצר, ככה אני רואה את זה לעצמי, יש איזה משהו, יצר מיוחד, שהוא תמיד עובד עם הבן אדם, שאתה תגיד תמיד את המילה האחרונה. זאת אומרת, ששניים מתווכחים, אל תשאר אף פעם חייב. שתמיד תראה הצודק. מה, אם אני אשתוק? מה בגלל שאני אשתוק? אם אני אשתוק, אז יגידו שאני לא בסדר, שאני... אז תמיד אתה, ידחת יאה לעליונה, תמיד תגיד אתה את המשפט האחרון. תשתוק אתה. אתה תשתוק, אתה תהיה החכם. אבל יגידו, מה אכפת לך מה יגידו? אתה תהיה רצוי לרוב אחיו, תהיה רצוי לפני הקדוש ברוך הוא. זה הכי טוב. אל תגיד, אני. זה משהו מיוחד שאדם תמיד חושב, אני אגיד. וזה הימים האלו שאנחנו צריכים לחפש במעשים שלנו, מה אנחנו יכולים יותר. בשיר השירים כתוב, ליבבתיני אחותי חלה, ליבבתיני באחת מעינייך, באחד ענק מצברונייך. כמדומני שהזכרתי את הפירוש הזה בשנים שעברו, אבל אבן איש חיים מפרש פירוש מתוק מדבש. הגמרא אומרת, שאחד מאלה שאין להם חלק לעולם הבא זה דואג האדומי. דואג האדומי היה אביר הרועים אשר לשאול. היה מופלא שבסנהדרין. אבל הוא דיבר לשון הרע. דיבר לשון הרע על דוד המלך, שדוד בא לנוב, ונוב קיבלו אותו בכבוד, אז נוב מורדים במלכות, ובגללו הרגו את נוב עיר הכהנים. דואג, אין לו חלק לעולם הבא. תראה שהקדוש ברוך הוא לא נושא פנים. אדוני, יש לשון הרע, לשון הרע קשה, בגללו נגרם שפיכות דמים, אין לו חלק לו, כל התורה שלו לא שווה, כתוב דואג האדומי. האדומי, מי שהיה מדבר איתו, שהיו מתנצחים איתו בהלכה, היו מאדימים פניו, היה מתבייש, בואי זה, את כל השס הוא יודע, את כל זה, לא תצא איתו ראש כשאתה מתווכח איתו, מה אתה יודע והוא לא יודע. עוד הרבה ממך הוא יודע, ואף על פי כן לא יועיל לו כלום, לא יועיל לו הון ביום עברה, לא יועיל לו החוכמה שלו, אין לו חלק לעולם הבא. זה דבר אחד שאומר רבי נשחי, תסתכל, תשים לב, תראה. ודבר שני הוא אומר, בית המקדש הראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ונבנה. בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם ולא נבנה. אז הוא אומר, אם בית המקדש היה בנוי, ואף על פי כן חרב, אז עכשיו שאין בית המקדש, ואנחנו צריכים להקים את החורבות, אנחנו צריכים לבנות. אז אם יש שנאת חינם ואנחנו יכולים לבנות אותו, יש, הייתכן כדבר הזה? זאת אומרת, ליבבתיני, תחלק את המילה לשתיים. לבב תני. אז הקדוש ברוך הוא אומר לכנסת ישראל, לבב תני אחותי חלה. תני את הלב, תסתכלי, תתבונני. ומה? לבב תני, ליבבתיני, באחת מעינייך. עינייך, עיני העדה נקראים הסנהדרין. הסנהדרין נקראים עיני העדה. אז תסתכלו באחת מעינייך. מה קרה לאחד מעיני העדה? זה דואג האדומי. שאין לו חלק לעולם הבא. זה באחת מעינייך, ובית, באחד ענק מצברונייך, בית המקדש נקרא צוואר, ויפול על צווארי בנימין, אחיו, ויבק, אומר רש"י שמה, על הצוואר, זה בית המקדש. אז באחד ענק מצברונייך, תראו מה קרה לבית המקדש אחד, שהוא חרב בגלל שנאת חינם. אתם עכשיו מחכים לבית המקדש שיבנה, איך ייבנה אם אתם לא תשתפרו בדברים האלו? זה שני דברים שאדם, בפרט בימים האלו של בין המצרים, אם... אפילו על מעשה אחד, על מקרה אחד, שבן אדם יתפוס את עצמו פעם כמו שצריך, היה זה שכרנו, היה שווה הכל.
אני זוכר כמה פעמים הייתי עד שהיו מור אבי שיהיה בריא, היה מלמד ילדים בתלמוד תורה. הייתה תקופה שהיה מלמד יותר שעות, הייתה תקופה שהיה מלמד קצת פחות. היו פעמים, היו ילדים שהם מתקשים, מדי פעם מתקשים בקריאה. אז אני זוכר, כמה פעמים אני זוכר זיכרון ילדות שהיו מצלצלים, יש כאלה שהוא היה אומר להם, כדאי לכם להשאיר אותו עוד כיתה. תשאיר אותו עוד מכינה. היום, בתלמודי תורה של החרדים, אז יש כבר מראש, עושים את המכינה שנתיים. הוא עולה לגן גיל 3, שנתיים גן, אחרי זה עולה לכיתה א'. פעם, בילדותי, אני זוכר, לא היה, היינו שנה גן 3, שלוש זה גן פרטי, גיל 4 גן, 5 זה גן חובה, כיתה 6 אני כיתה א', היום גיל 7 עולים לכיתה א', גיל 6 לא עולים, אז הילד בשל יותר, אבל פעם לא היה כזה דבר, שנה וזהו עולים לכיתה א', אז להשאיר כיתה זה, יש הורים שמסתכלים על זה בעין לא טובה, מה אני אשאיר אותו כיתה, למה הילד שלי לא בסדר, מה פתאום, שיעלה, שיהיה, וזה לא תמיד זה נכון, פעמים הילד צריך להתבשל עוד פעם, מה עדיף, שיהיה בכיתה האחרון מהנחשלים, או תשאיר אותו עוד שנה, יהיה ראשון בכיתה הבאה, שיעקוף את כולם, ודאי שעדיף לו, אתה מרוויח עכשיו 8 שנות לימוד שהוא יהיה מצוין בכיתה. אבל אני זוכר פעם אחת, צלצל איזה הורה של תלמיד, ואני רואה את אבא שלי יושב עם הטלפון, לא, אין טלפון על חוטייה, אין טלפון עם חוט, הוא יושב עם הטלפון ותופס את השופרת ככה ביד, רחוק מהאוזן, ואני שומע צעקות שם בטלפון, אני אומר, מדברים, אז אני אומר לו, מדברים איתך או לא? הוא אמר לי, כן, תשאיר, ואחר כך אני אסביר לך. אז אחר כך הוא אמר לי, הוא צלצל שם, אני לא יודע מה היה הבעיה, אבל הוא צעק וצעק. אז הוא אמר לי, שמה אני צריך לשמוע את הצעקות שלו? בשביל להתרגז, תן לו. אני לא אנתק לו את הטלפון, שלא להרגיז אותו יותר. תן לו, תוציא את כל הבלון, תוציא את כל האוויר החוצה. סיים, והוא מדי פעם מקריב, בסדר? נרגע או ככה, מרחיק את הפרקסת. וכשהוא נרגע, אז הוא מדבר איתו. ואם הוא עוד הפעם מתפרץ, ככה. כמה פעמים, אין מה לעשות, כל אחד אתה צריך, אבל לדעת לשמור על הפה, לדעת לשמור מה שבן אדם יכול. לפני 3 שבועות מישהו סיפר לי, רואים דברים, זה דברים שאני זוכר אותם, ואתה רואה איך שמידה כנגד מידה לא בטלה. אז מישהו סיפר לי שאחד מבני המשפחה שלו צעק עליו וממש בייש אותו, אז כאב לי שככה עשו לו. אבל אני בליבי אמרתי, אני זוכר שאותו אחד שמספר לי, אז הוא לפני הרבה שנים גם כן היה צועק על בני המשפחה שלו, היה מבייש אותם, היה וזה. על דעתף תתפוך, מה חשבת? העולם הוא לא, יש. מקם. צריך מאוד לזה, מידה כנגד מידה לא בטלה, זה ודאי. אני זוכר גם בבחרותי, היה איזה בחור אחד ש... התארחתי אצל חבר מהישיבה. לחבר הזה היה אח תאום. לא למדו באותה ישיבה. החבר שלי והאחיו התאום למדו כל אחד באיזה... אני למדתי עם החבר, הוא למד בישיבה אחרת. הגעתי אליו לבית בין הזמן, בחופשה, ופתאום אני שומע אותו, היה כבר בחור בגיל 20, צועק על אמא שלו, אני רוצה חביתה, ממש התביישתי בשבילה. דרך ארץ מינימום, אבל הוא, לפעמים כשמישהו זר נמצא בבית, אז יש עוד ככה, אתה נמנע, אתה מתבייש, אבל הוא שחרר את כל הקלפים כאשר הייתה באומנה איתו. לא מתבייש, לא כלום. כשהוא רוצה משהו, צועק. מאוד כאב לי, אבל מה לעשות? עברו לא יותר מ3 שנים. הוא התחתן והיה גר לידי ב... צמוד אליי, או צמוד אבל באותה שכונה. ואז שמעתי, אני לא שמעתי בשידור ישיר, אבל שמעתי שהולך שם שמח בבית, והוא קיבל אישה צעקנית שצועקת עליו. הייתה תקופה שהוא היה לומד איתי בכולל, הוא למד איתי חברותה, היה ברך טוב, אבל מה לעשות, בדבר הזה לא היה בסדר. מסכן, אתה רואה את הבן אדם כבר קבוי, אתה רואה אותו שהוא, מי שאשתו מושלת בו, הגמרא אומרת, לא רואה פני גיהינם. אתה רואה? אמרתי בליבי, תראה מה זה מידה כנגד מידה. מה חשבת?
רק הוא קיבל עוד תשלום מזומן יחסית. יש כאלה שמקבלים את זה אחרי 30-40 שנה, הוא קיבל את זה אחרי 3 שנים. מחר אתה תצעק על אמא שלך, והקדוש ברוך הוא ישתוק לך. איפה? אין מידה כנגד מידה. אבל אני לא, אני צריך משהו. יש דרך, יש דיבור. אדם צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. גדולה עונה הדברים, לא לצער את השני, אחר כך, בסופו של דבר, מתגרשו, השם ישמור. לא, גדולה, לא להתעסק עם הצער של לצער את השני. אל תתעסק, כי זה איזה אש. אל תתעסק. אבל אני צודק. תהיה אתה צודק. תשתוק, תעביר, יבוא יום וידעו. לא היום, אז מחר. לא מחר, זה עוד 10 שנים. אבל תמיד תהיה אתה בסדר פלוס, לא רק בסדר. בחול המועד פסח האחרון התפרסם סיפור ממש, לא יודע אם בכמה מקומות זה התפרסם, אבל מעשה שהיה כך היה. יש יהודי בירושלים, בחברה קדישה, בהר הזיתים, קוראים לו הרב קלצקין. הוא הגיע בחול המועד פסח, היה צריך לקבור מישהו. אז הוא הגיע לשם, חפר את הקבר, תוך כדי העבודה שלו, אז הוא שם לב לאיזה פיסת נייר שהיא הסתובבה, התגלגלה שם בהר הזיתים. אז הוא הרים את זה, דחף לכיס, אחר כך אני אסתכל מה כתוב שם, והמשיך לעבוד. שבוע אחרי זה, זה היה כ"ו בניסן. אשתו רצתה לחבש לו את הבגדים, אז היא בדקה לו את הכיסים. בדקה בכיס, היה נייר, הוא שכח מזה. אז היא קוראת לו, קוראת לו, אתה שמת פה איזה נייר, אתה יודע מה זה? אז הוא הסתכל, הוא נזכר שהנייר הזה, הוא הכניס אותו תוך כדי העבודה, אבל הוא מסתכל. הנייר הזה היה העתק של מצלמה, צילום, מצלמה לפני השיפוץ ומצלמה אחרי השיפוץ. וכתוב, יש את הצילום של המצלמה. כתוב שפה נפטרה אישה הצדקת, טובה שחור, ככה קראו לה, טובה, משפחה שחור. נפטרה כ"ז ניסן, ועל המצבה כתוב שהיא נפטרה בלי ילדים. אז הוא, כשהוא ראה ככה, אז הוא מאוד התפעל. נראה, זה בדיוק הלילה, זה ליל כ"ז בניסן, והיא נפטרה בלי ילדים. אז הוא כל כך התרגש, אמר, תראה מה זה, איך זה? אני מצאתי את הפתק הזה לפני שבוע, והפתק הזה התגלגל לידיים שלי היום, כל כך התפעל, טוב, אבל מתי המתה הנייר הזה? אז הוא צלצל לקבלן, שהיה רשום שעשה את המצבה. אז הקבלן אומר לו, תגיד לי, מתי מצאת את הנייר הזה? זה לפני 15 שנה עשיתי את החידוש מצבה. אומר לו, אז עוד פלא על פלא. אבל מי עשה את המצבה אם היא נפטרה בלי ילדים? אז הוא אמר לו שהרב בנימין רימר, זה חתן של הרב אלישי. הוא דאג לשיפוץ של המצבה. אז הוא צלצל לרב בנימין רימר. אז הוא אמר לו, היא הייתה אישה צדקת, והיא בזכותה אבא שלה ניצל. הוא מספר לו, הם היו גרים ברוסיה. היא הייתה גרה ברוסיה עם אבא שלה, הם היו משפחה. ויום אחד היה להם איזה עסק שם, והמשטרה הרוסית באו והעלילו עליהם שהם מעלימים מס, ורצו לקחת את האבא. עכשיו, בדרך כלל במקומות, בזמנים כאלו, זה העלמת מס, זה סיביר. אז כשהיא שמעה כך, אז היא אומרת, לא, זה לא הוא, זה אני. זה אני, זה לא הוא. אז אבא אמר, מה פתאום, זה אני, זה לא היא, תעזבו אותה. אז הם התחילו להתווכח. עכשיו השוטרים הרוסים רואים שהם מתווכחים ביניהם מי ילך לסיבי, מי ילך לזה, למעצר. אז הם לא ידעו מה להחליט. אמרו, טוב, תעזוב אותם. זה היה יום חמישי, אנחנו נבוא ביום ראשון. הם אמרו, אם הם מתווכחים ביניהם, אז הם אנשים ישרים. לברוח ודאי שהם לא יברחו. וכל אחד מוכן להתנדב לבוא למעצר. באותו לילה הם ברחו, וכל המשפחה שנשארה שם הלכו. כאילו במלחמת העולם השנייה, הם ניצלו. אז הוא מספר לו, הרב רימר, רב בנימין רימר אומר לו, היא כאילו רצתה להציל את אבא שלה, תראה מה זה, הייתה מוכנה ללכת למעצר בשביל אבא שלה. זו הזכות, הייתה אישה צדקת מאוד, אבל נפטרה בלי ילדים, באה לפה לארץ, ונפטרה בלי ילדים. טוב, אז הוא, כשהוא שמע ככה, אז הוא הלך לכולל שלו שמה, וביקש, יקראו משניות לימידה, היו נשמתה, והוא כל כך התפעל מזה, ואז הוא סיפר את הסיפור הזה, הוא סיפר, תראו מה זה אישה שהייתה צדקת ואיך פתאום התגלגל לי הנייר הזה. הוא מספר שכאן הסיפור רק מתחיל. צלצל אליו מישהו, לקלצקין הזה, הקברן, ואומר לו, ככה הוא מזדהה, הוא אומר לו,
שהוא שמע את הסיפור הזה. הם הרי עשו רעש גדול בכל הסיפור שמצאו, בדיוק נהיה, תראה איזה סייעתא דשמיא ואיך. אז הוא אומר לו שהוא מחפש את הקבר שלה כבר שנים רבות. אומר לו, מה העניין? אז הוא אומר לו, אותו יהודי שמצלצל אליו, אומר לו שהוא היה בחור ישיבה, והיה לו קול יפה. הוא היה קורא בתורה בכמה מקומות בשבת. יום אחד, האישה הזאת, טוב השחור, היא הייתה רוקחת בבית מרקחת בתל אביב. אומר לו, ביום אחד, הוא היה צריך איזה משחה, היה לו כמה פצעים בפנים, הוא היה צריך משחה לפנים. אז הוא הגיע, והוא היה כזה כעסן, והיה תור ארוך, ולא היה לו סבלנות לחכות. אז כשהגיע התור שלו, אז הוא לקח מהר את המשחה, והיה שם בלגן, לקח את המשחה והלך. מרח את המשחה על הפנים, זה עשה לו נזק, זה שרף לו את הפנים יותר. אז כשהוא הגיע למחרת, אז הוא התחיל לצעוק עליה. תתביישי לך, תמרחי את המשחה הזאת על הפנים של הילדים שלך. את לא רואה מה זה עשה לי. אז היא מסבירה לו, אתה באת לפה אתמול, צעקת, לא היה לך סבלנות לחכות. לידך אמרת עוד בן אדם, אני הגשתי לך את המשחה הטובה. הקטע עם הצדים שלך ולא שמת לב, אתה לקחת את המשחה של השני והוא לקח את המשחה שלך. אני חיכיתי לך, אני ידעתי שאתה תבוא. אתה לקחת משחה לא טובה, אבל אני הגשתי לך משחה טובה. לא, תתביישי לך. צעק, הוא אומר שהוא ממש בייש אותה. היא הייתה אישה ערירית ולי ילדים, אבל טוב. הוא מספר אותו בן אדם שהוא אחרי תקופה מסוימת הפנים שלו התעוותו, והוא איבד את הכל, הכל שלו השתנה, הוא כבר לא יכל להמשיך לקרוא בתורה. הוא היה נשוי, חיכה לילדים, ואין. ואז כשהוא עשה חשבון נפש, הוא הבין, כנראה שזה הפגיעה באותה אישה. הוא ניסה לחפש אותה, ואז אמרו לו בבית מרקחת שהיא כבר הייתה מבוגרת, היא עזבה, הלכה לבית אבות. הלך לבית אבות, אמרו לו, היא כבר נפטרה. הוא אומר שהוא חיפש בכל גוש דן, בכל בתי הקברות שנמצאים שמה, איפה יש אישה שעונה לשם הזה שהוא יוכל ללכת לקבר והוא לא מצא. הוא אומר שנים הוא חיפש את הקבר שלה והוא לא מצא, ועכשיו הוא מחפש את הוא שמע את הסיפור הזה שאמרו את השם הזה, אז הוא מצלצל בשביל לשמוע איפה הקבר שלה, כי הוא רוצה ללכת לבקש סליחה. הוא כבר בן אדם מבוגר, אין לו סיכוי, זה לא הזמן להביא ילדים, אבל לפחות שילך לבקש סליחה. הוא הסביר לו, דרך אגב הייתי בירושלים אצל אחי, אז הוא אמר לי שהוא הלך, הוא שמע את הסיפור הזה, והוא הלך לציון, ראה את הקבר של האישה הזאת. הוא קרא שם כמה פרקי תהילים, משניות, אמר, האישה הזאת זכתה שהיא הקידוש השם בשבילה, בזכותה. הוא אומר, הוא נסע על הקבר שלה בהר הזיתים, הוא אומר, ועשה בקשת מחילה, כמו שצריך, לפני עשרה, אומר, ואחרי זה, הוא הלך לכותל, להתפלל שם תפילת מנחה. הוא אומר, שתפילת נעילה הוא לא התפלל בכוונה. ודמעות כמו שהוא התפלל שם, אחרי שהוא ביקש סליחה. ואז הוא אומר, אמרתי, ריבונו של העולם, תן לי סימן שהתשובה שלי התקבלה. אני רוצה סימן. אומר שבשבת הוא כבר שנים הפסיק לקרוא. הוא לא יכול לקרוא בתורה, כל שלא התעוות. שבת בבוקר, הוא מגיע לבית הכנסת, מגיעים, פותחים, מוציאים ספר תורה, פתאום, אין, הבעל קורא אלינו. שואלים, יש פה מישהו שיכול לקרוא בתורה? אז הוא הרגיש ש... אומר, כן, אני יכול. נתנו לו לקרוא, הוא אומר, הוא קרא בצורה חלקה. הוא אומר, ביהי לפלא, הקול שלו חזר לו. ומהפנים? והפנים, הוא אומר, אשתו פתאום אומרת לו, לא יודע מי זה. הפנים שלו התעוותו, הפנים שלו חזרו. אומר, זה הסימן שהוא קיבל, שהקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלו. הקדוש ברוך הוא קיבל, אבל תראו מה זה יהודי שפוגע, אמר לה, תמרחי את זה על הפנים שלך, זה חזר לו. תמרחי את זה על הפנים של הילדים שלך, אז הוא לא היו לו ילדים. מילה אחת של בן אדם, פגעת, ביישת, אין, זה לא הולך, זה לא נעלם, זה לא מתעדה, זה נשמר, והשם ישמור, בן אדם משלם על זה ביוקר. כמה אדם צריך לשים לב, לא לפגוע, שיפגעו בך ואתה לא תפגע בשני. תשתוק, אבל הוא פוגע בי, אבל אם אני אשתוק אז יגידו שהוא צודק, שיגידו מה שפתך שיגידו. המחיר לא שווה את מה שמשלמים על זה אחר כך. שווה לשתוק, שווה שעות שערה אחת לבנה תהיה מזה, אבל אני בסדר ולא הלא בסדר, ולא זה, וזה חלק מהפרשה, לימוד מוסר השכל של הפרשה בימים האלו של בין המצרים. אני מסיים רק במשהו קטן, שבסוף הפרשה הבאה כתוב שאימהות של הכהנים הגדולים, רוצח,
שהוא רוצח בשוגג, אז הולכים לעיר מקלט, בורח לעיר מקלט, וישב שם עד מות הכהן הגדול. למה עד מות הכהן הגדול? כתוב שהאימהות של הכהנים הגדולים, הגמרא אומרת, האימהות של הכהנים הגדולים היו מספקות מים ומזון, כדי שלא יתפללו על הילדים שלהם שימותו. למה רק האימהות של הכהנים הגדולים היו מספקות להם מים ומזון? ולמה הכהן הגדול בעצמו לא היה מספק מים ומזון? כהן הגדול, הוא רוצה לחיות, יושב פה רוצח, שהוא צריך לחכות שהאדון כהן גדול ימות. אז הכהן הגדול, תספק לרוצח הזה מים ומזון בשפע, כדי שהוא לא יתפלל עליך. למה הכהנים הגדולים לא היו מספקים מים ומזון? ראיתי וורט יקר מאוד. אם הכהנים הגדולים בעצמם היו מספקים מים ומזון, אז כל בן אדם שלא הלך לו בעבודה, הבן אדם הזה רואה שלא הולך לו להיות לאסוף, לקבץ ואיזה, אז הוא יחליט, יש לי עכשיו, אני הולך לעיר מקלט, יפברק איזה סיפור שאני רצחתי ושוגג, ויש לי פה עכשיו מזכורת קבועה, יש לי מים ומזון אשל בחינם, אכילה, שתייה, לינה, הכהן הגדול ייתן לי. עד מות הכהן הגדול, עוד 50 שנה אני מסודר. אז מה עשו? לא, הכהנים הגדולים לא היו נותנים. מי היה נותן? האימהות של הכהנים הגדולים. אז אם הוא יבוא ויגיד שהוא רוצה, יגידו לו, טוב, אתה פה ננעל עד מות הכהן הגדול. יכול להיות שהאימא של הכהן הגדול היא כבר מבוגרת, שנה אחרי זה היא תיפטר, אין מים ומזון. עכשיו הוא עוד 40 שנה שהכהן הגדול חי והאימא עדיין, והאימא כבר נפטרה, והוא תקוע פה בלי מזונות. לכן האימהות של הכהנים הגדולים היו מספקות, ולא הכהנים הגדולים. ברוך אדוני לעולם, רבי חנניה בן עקשיא.